היא המדינה המערבית היחידה שלא גינתה את רוסיה על מהלך הפלישה, אבל גילי כהן, כתבתנו המדינית, בשעות האחרונות כבר יש דיונים על אפשרות שהמדיניות הזאת תשתנה. נכון, דובי, ערב טוב. למעשה, החל מהיום יש האצה בדיונים הפנימיים שמקיימת ישראל סביב השאלה האם לשנות את המדיניות שלה מלהיות שטיח ולא לומר כלום, ללנקוט צעד קצת יותר ערכי בסוגיה הזאת. אנחנו שומעים את הדברים שיוצאים מארצות הברית, מהאיחוד האירופי, גם ההודעה על הסנקציות, בטח תכף נשמע את דברי הנשיא ביידן, שמנתבים, את ישראל לעבר הכרעה שצריכה להתקבל, האם צריכה ישראל לנקוט בצעד של גינוי או באמירה כלשהי סביב העניין הזה. גורם ישראלי אומר לי היום, האמריקנים עדיין לא ביקשו מאיתנו התייחסות, לא הביעו תדהמה על כך שעוד לא גינינו את הפעילות הרוסית, אבל בישראל נערכים לכך. להבנתי יש כמה תגובות שנעשות גם בתיאום בין ראש הממשלה עם שר החוץ, עם משרד החוץ, עם המטה לביטחון לאומי וגורמים נוספים, כי בין היתר נשקלים גם סיטואציות מהמציאות המזרח תיכונית. הסכם הגרעין, הפעילות של צה"ל על פי פרסומים זרים בסוריה, ועוד היבטים שמשנים עד כמה התגובה של ישראל תהיה חריפה. להבנתי, בשעות הקרובות צפויה להתקבל, אם לא הכרעה, לפחות הבנה לאן זה הולך, האם כבר מחר ישראל תשבור את קשר השתיקה שלה סביב העניין. לא פשוט.